בצבעי שלכת. בצבעי שלכת. פברואר 2024, בבית ציוני אמריקה. העלים מקבלים גוון זהבהב. נוחתים על האדמה הרטובה וחושפים ענפים עדינים, מסתעפים לרגל סיומה של תקופה ותחילתה של אחת חדשה. עונת הסתיו מסמלת התחדשות. גוונים יפהפיים של הטבע בטיול רומנטי, אוויר נקי עם ניחוחות של הגשם הראשון, ובעיקר השראה אומנותית. התחושה, האווירה והצבעים המאפיינים את הסתיו ממלאים אותנו בחמימות עוטפת, המזמינה אותנו לתעד תקופה ציורית זו. נסו להיזכר כמה שירים אתם מכירים על הסתיו, ואל תשכחו שביניהם את השיר המפורסם ביותר בעולם הוא מתוך שיר השירים, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, בכל התור נשמע בארצנו. אז הנה אנחנו מוזמנים ב-25 לינואר לתערוכה שתיפתח בבית ציוני אמריקה, דניאל פריש 1, תל אביב. האוצרת והמפיקה מורן יעקבי.